שלום לכולם, היום אנחנו נכנסים לעומק של תוכנית בשם IC+, תוכנית שמציעה אימון יומי קצרצר, רק רבע שעה, במטרה לשדרג את אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו, הזיכרון. יאללה, בואו נתחיל. טוב, בואו נתחיל עם משהו שלגמרי מוכר לרובנו. קורה לפעמים שפוגשים מישהו, והשם שלו פשוט נעלם, או שקשה פתאום להתרכז במשהו אחד לאורך זמן, אז זהו, שלפי יוצרי התוכנית, התחושות האלה הן ממש לא גזירת גורל. זה סימפטום, וכמו כל סימפטום, אפשר לטפל בו. אוקיי, אז לפני שקופצים לפתרון, חייבים להבין את הבעיה מהשורש. למה בכלל הזיכרון שלנו נוטה להיחלש עם השנים? החלק הזה יתמקד בדיוק בלמה הזה. תחשבו על זה רגע. אנחנו משקיעים כל כך הרבה בגוף שלנו, נכון? הולכים לחדר כושר, מנסים לאכול בריא, אבל מה קורה עם המוח? לפי התפיסה הזאת, אנחנו נוטים קצת לשכוח את האיבר שמנהל את כל המופע הזה, וזו בדיוק הנקודה שבה צריך להתחיל את השינוי. וכאן אנחנו מגיעים ללב העניין, לתפיסה שהיא בעצם הבסיס לכל השיטה הזאת. הרעיון הוא להפסיק לחשוב על המוח כעל משהו קבוע, ולהתחיל להתייחס אליו כמו אל שריר. בואו נבין רגע מה זה אומר. אז מה זה אומר בעצם שהמוח הוא כמו שריר? טוב, זה אומר שני דברים די פשוטים. מצד אחד, בדיוק כמו שריר, אם לא משתמשים בו, הוא נחלש. זה החלק הפחות טוב. אבל, וזה החלק החשוב באמת, זה אומר שאפשר לאמן אותו, אפשר לחזק אותו, להפוך אותו להרבה יותר חד ויעיל, ממש כמו שעושים בחדר כושר. ופתאום, כל הסיפור הזה הוא כבר לא בעיה, אלא הזדמנות. יופי. אז אם הבנו שאפשר לאמן את המוח, השאלה הבאה היא, איך עושים את זה? החלק הבא מפרט את השיטה הייחודית של התוכנית, שמחלק את הזיכרון ל5 אזורי אימון, או כמו שהם קוראים לזה, 5 שרירים. הרעיון הוא די גאוני בפשטותו. במקום אימון כללי ולא ממוקד, המערכת נותנת 5 משחקים שונים. כל משחק הזה הוא כמו מכשיר כושר יהודי, כזה שעובד ספציפית על אזור קוגניטיבי אחר. אז הנה 5 התחומים שהם עובדים עליהם. יש את הזיכרון לטווח קצר, זה שצריך בשביל לשלוף מידע ממש עכשיו. יש את הזיכרון לטווח ארוך, המחסן הגדול שלנו. זיכרון העבודה, שזה היכולת לג'נגל עם כמה נתונים בראש בו זמנית. מיקוד וקשב, שזה ברור בשביל הריכוז. ויש גם זיכרון חזותי, להתמצאות וזיהוי במרחב. כל משחק, כאמור, מתמקד באחד מהם. אחרי שהבנו את העיקרון ואת השיטה, מגיעה השאלה המעשית. כמה זמן צריך להשקיע בכל הסיפור הזה? ובכן, הנוסחה להצלחה, כפי שתראו, היא די פשוטה. חשוב להבין, כל הדבר הזה נבנה מתוך מחשבה על העולם המודרני והעמוס שלנו. המטרה היא לא להוסיף עוד משימה מכבידה ללוז, אלא להשיג אפקט מקסימלי במינימום זמן. אז איך זה נראה בפועל? הכל מתחיל ונגמר במספר הזה, 15. רבע שעה של אימון ביום, זהו. זה כל מה שצריך. לא שעות על גבי שעות, אלא התחייבות קצרה, יומיומית ומאוד ממוקדת. ובתוך הרבע שעה הזאת עוברים על 5 משחקי האימון האלה, כך שכל אחד משרירי הזיכרון מקבל את תשומת הלב שלו. וכאן מגיע החלק של תאום הציפיות. כמו בכל אימון, צריך סבלנות. המפתחים אומרים שאחרי בערך 4 חודשים של התמדה, אפשר באמת להתחיל להגיש את השינוי. אז המספרים האלה, 15 דקות, 5 משחקים, 4 חודשים, זו בעצם הנוסחה כולה. יפה. ועכשיו בואו ניגע בכמה פרטים לוגיסטיים ונסגור את הסיפורים הפילוסופיה עם המסר המרכזי שמאחורי כל התוכנית הזאת. טוב, אז כמה דברים טכניים שכדאי לדעת. העלות היא 139 שקלים לחודש. חשוב להדגיש, אין פה שום התחייבות, אפשר לבטל מתי שרוצים. המשחקים עצמם מאוד פשוטים לתפעול, לא צריך להיות גאון טכנולוגי, והמערכת פותחה עם דגש מיוחד על בני ובנות 40 פלוס, הגיל שבו אתם יודעים, מתחילים להרגיש את השינויים האלה. והציטוט הזה של ניסן חודרה, מנכ"ל החברה, פשוט תופס את כל הרעיון במשפט אחד. זיכרון חד הוא לא תכונה, הוא מיומנות. כלומר, זה לא משהו שיש או הן, זה לא תכונת אופי, זו פשוט יכולת שאפשר לרכוש, לפתח, ללטש ולשפר כל הזמן. ואנחנו נסיים עם השאלה הזאת, שהיא שאלה למחשבה. כי אם באמת מקבלים את ההנחה הזאת, שזיכרון הוא מיומנות שאפשר לבנות ולאמן, זה פותח פתח לאפשרויות חדשות. איזו גרסה טובה יותר, חדה יותר וממוקדת יותר של עצמנו אפשר לבנות? זו שאלה שכל אחד מאיתנו יכול לשאול את עצמו.